מה קורה, מה נשמע? היום אני עושה לכם סרטון שאלות תשובות, זה הסרטון הראשון שלי, ואני מקווה שתהנו, ובואו נעשה מפגש היכרות כזה, שתדעו מי אני, מה שמי, ומאיפה אני לא אגיד, אבל מה אני הולכת לעשות בעצם בערוץ. בואו ונתחיל. אז קוראים לי לריקה, ואני בת 11.5, ועוד מעט אני בת 12. אני החלטתי לעשות סרטונים כי זה באמת תחביב מצוין בשביל לדבר ולדעת שיש מישהו איתך בעולם הזה, אם אתם לבד, אבל אני לא לבד. אבל נגיד, ואני הולכת לעשות לכם מלא ולוגים, צחוקים, אתגרים, דיבורים, מלא דברים, ואני מקווה שתאהבו. אז אם אהבתם, לייק, אם לא אהבתם, אבל תצפו בסרטון שלי הזה, וגם תרשמו למטה בתגובות ותירשמו. אז בואו נתחיל בשאלות. אז עזבתי את השאלות כאילו מהחברים שלי וזה כל השאלות. אז בואו נתחיל בשאלה הראשונה. מה את יותר מעדיפה, טלוויזיה או מחשב? אז אני יותר מעדיפה מחשב. כי נגיד אם אני רוצה, אם לא סיימתי או שלא הספקתי לראות איזה סדרה, אני פשוט פותחת את המחשב ואני פשוט רואה את הסדרה, כותבת את השם, עונה, פרק, ורואה את הסדרה בשקט. כמה אחים ואחיות יש לך? יש לי אח אחד, אלדר, והוא בן 4, והוא בלונדיני כמוני. והוא כאילו גם סוג של אוהב לדבר למצלמות, אז נגיד הוא קונה, נגיד אמא שלי קונה לו לגויים או כל מיני דברים נגיד, אפילו אוכל, אז הוא פשוט אומר את השם של הערוץ כאילו זה שלו הערוץ, ואז הוא כאילו עושה כאילו, מה קורה, מה נשמע, זה, היום אני פותח את הלגו וזה וככה כזה, גנים. השאלה השלישית, בת כמה את? אני בת 11.5 כמו שאמרתי מקודם. מתי נולדת? שאלה רביעית. נולדתי ב-14.3.2005. כן, נולדתי ב-14.3.2005. יש לך חבר? כן, יש לי חבר. זה שאלה חמישית. מה את אוהבת לאכול? החבר, כאילו, בסוף יהיה פרטים של החבר שלי. יש, מה את אוהבת לאכול? אני אוהבת לאכול אורז, אני אוהבת לאכול עוף, סלטים. לא פסטרמה, כן, פסטרמה גם פסטות. את מי את מעריצה? אוקיי, יש לי מגילה. מעריצה את כל היוטיובריות הישראליות פלוס אשלי, מיטן, ביוטיקס, פלוקסטאי, טל, כהן, אלין, גם שהיא רוקדת. עוד מלא, ליאת, ענבר, רותם, אבל היא עזבה, אז סורי אם שמעתם את הנביחות. כן, אשלי, לירון ומלא. איזה חג את הכי אוהבת? אני הכי אוהבת חג פורים, גם כי זה במולדת שלי, וגם כי כאילו חג מתחפשים, מה שבא לך, וזה כזה כיף. את מי את דילגתי. כתבתי את זה פעמיים, סורי. איזה צבע את הכי אוהבת? תכלת, כחול ולבן. אם זה בשילוב טוב, אז כן, אני אוהבת. איזה חיה את הכי אוהבת? אני אוהבת חיה כלב, שיש לי כלב בית. אני גם אוהבת ארנבים ושפנים, זה אותו דבר. אבל הכי הרבה כלב. הכי הרבה. מקצוע אהוב עלייך. אנגלית. אם זה 2 אז זה ספורט ואנגלית, אבל 1 אנגלית. מה את רוצה לעשות שתהיי גדולה? אני רוצה להיות רופאה ילדים או רקדנית מקצועית. למה את רוצה לעשות סרטונים? כי זה תחביב מאוד כיף ומאוד כאילו כיף לשבת ולדבר ולעשות מלא דברים וצחוקים וזה וכיף שאתם צופים בי. ובאיזה נושאים אני אעשה את הסרטונים? באיפור, אתגרים, ולוגים, צחוקים, עוד מלא דברים. כאילו. איזה איפור את הכי אוהבת? מסקרה ואודם. ואיילנר.
איזה בושם מתחיל? אוקיי, אז הבאתי לפה את הבושם שסבתא שלי מחול קנתה לי. זה בושם כזה, יש לו פקק מהמם ורוד פוקסיה כזאת, וזה מהחברה הזאת. אם אתם רוצים לעצור ולראות ולקנות, אז יש לזה ריח מהמם. אז אני מאוד אוהבת את זה, אני לא השתמשתי בזה כי אני מפחדת שזה ייגמר. איזה בושם, העונה האהובה עלייך, אביב. כי בקיץ חם בטירוף, בחורף קר בטירוף, באביב גם קר וגם חם, אז זה שילוב מצוין. נכון אני יפה, שאלה דניאלה. דניאלה זו חברה מאוד טובה שלי, love you. כן, את מאוד יפה, מאוד יפה, מאוד. את אוהבת את חבר שלך? ברור. אז למה אני חברה שלו? סתם, אני באמת אוהבת אותו. מה הפדיחה הכי גדולה שלך? אוקיי. הפדיחה הכי גדולה שלי, שנגיד הלכתי עם חברה, הלכתי כזה ברחוב, פתאום אני שרה, פתאום איזה איש עובר לידי, כאילו שרה כזה בצחוקים וזה, ופתאום הוא כזה ככה. כאילו מסתכל עליי וכזה, מה היא עושה? את מפגרת? כן. אוקיי, את חושבת שאת יפה? שאת? כן, שאת. כן, אני חושבת שאני יפה. אוקיי, יש לך חבר? אם כן, איך קוראים לו? קוראים לו לידור, וכן, יש לי חבר. מה החבר שלך קנה לך? אני הולכת להביא משהו קנה לי. אוקיי, הוא קנה לי את הדובי הזה. או, לחברה הכי. הוא קנה לי, אני אוהב אותך. כזה, אתה רוצה לעצור. הוא קנה לי כזה שאפשר לתלות כזה. אוי, סתובב. וכתוב שם, I love you. נפל. והוא קנה לי את זה, I love you. שאני הלכי על הדובי הזה. והוא קנה לי גם כוס, ועוד איזה, וטבעת כזאת, אז זה יהיה ממש יפה. מה את מעדיפה? ספורט או חשבון? אז ספורט זה טוב יותר לכושר ולגוף, לאורך חיים בריא, וחשבון זה יותר טוב ללמוד, אז אני כאילו, את שתיהם אני מאוד מעדיפה, אבל הכי אני מעדיפה ללמוד ואז לעשות את הכושר. איזה ירק את הכי אוהבת? השאלה לפני האחרונה, אני הכי אוהבת, אם זה אחד זה עגבנייה, ואם זה 3 זה עגבנייה, מלפפון וגם פלפל. והשאלה האחרונה, איזה פרי את הכי אוהבת? מנגו, מלון ואבטיח. זה כל השאלות, אני מקווה שנהנתם, ואם אהבתם תעשו לי לייק, ותרשמו למטה ותכתבו למטה. אני הולכת להגיד לכם את האינסטגרם שלי, הסנאפצ'אט והמיוזיקלי, ואני מאוד מקווה שאהבתם. Love you. ביי!